היום אני רוצה לדבר על אכילה בזמן מתח. כי יש אנשים שהם במתח מאוד גדול, ובואו לא לוקח איזה גאון גדול להבין שאנחנו בתקופה של מתח מאוד גדול, בגלל המצב הביטחוני, בגלל המצב הפוליטי. החג הזה זה חג שבשביל הרבה אנשים זה מתח גדול, אם זה הרבה אירוח, אם זה המשפחתולוגיה מסביב, זה זמן של מתח מאוד גדול. ויש אנשים שכדי להרגיע קצת את המתח, הם פונים לאוכל. יש הרבה אנשים כאלה. עכשיו, בואו נודה באמת. הם לא פונים לקערת סלט עם טונה. הם פונים למאכלים שמשנים מצב רוח. מאכלים שפועלים על המוח בדומה לחומרים אחרים שמשנים מצב רוח. כמו ניקוטין בסיגריות, כמו אלכוהול, כמו סמים. אז, או כל מיני התנהגויות אחרות שאנשים עושים, אם זה אפילו לברוח לתוך המדיה החברתית. ויש אנשים שבשבילם הדרך לברוח מהמציאות, או לפחות לקחת קצת הפסקה, להפיג קצת את המתח, זה לאכול. ואני יכולה לשבת כאן ולחזור על כל הדברים שתמיד כולם אומרים שזה לא טוב, ואומנם זה עוזר לכמה דקות, אבל אחר כך אנחנו משלמים על זה מחיר כבד, וזה נכון, ושיש הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות כדי להפיג את המתח שהם לא אוכל, וזה הרבה יותר טוב לגשת אליהם, כמו נשימות, או לדבר עם מישהו, או מדיטציה, או תפילה, או לקרוא משהו שמעורר השראה, כל מיני דברים כאלה. וכל זה, זה אמיתי, וזה נכון. ובאמת אני מאוד מעודדת אנשים לעשות את זה. אבל מה קורה כשיש מצב שזהו, זה ילך לאוכל. ואיפשהו מבפנים, אני יודעת את זה. אני הייתי במצבים כאלה. אפילו בתוך ההחלמה שלי מאכילה ממכרת, מהתמכרות לאוכל, ומתוך זה שאני לא אוכלת סוכר וקמח. היו מצבים שהרגשתי. שהפתרון הוא ילך, זאת אומרת, זה לא פתרון, וזה ברור לי שזה לא פתרון, אבל יש איזה דחף, יש איזה משהו שהולך לכיוון האוכל, ואין שום דבר שיעצור את זה. זה מין כזה מיריית מנהרה. זה קורה. גם אז יש מה לעשות. בתוך האוכל, בתוך האכילה מתוך סטרס, למה אני לא קוראת לזה אכילה רגשית? מאותה סיבה? שבמקרים כאלה, אני לא קוראים למישהו שלוקח סיגריה במקרים כאלה, אישון רגשי, ולא קוראים לזה שתייה רגשית, או שימוש בסמים רגשי, כן? ברור שהרגשות גורמים לאכילה, אבל זה המאכלים האלה שמשנים את מצב הרוח. כל המתוקים והבצקים והמזון ההיפר מעובד, שהוא לא מן הטבע, הוא באמת נועד, כאילו לשנות איך שאנחנו מרגישים. ויש אנשים שבשבילם זה הפתרון כדי ככה להוריד קצת את המתח. וגם אם זה קורה, שאין מה לעשות, זה יהיה אוכל, יש מה לעשות. כאן נכנס המצב שנקרא מזעור נזקים. כי יש בהחלט גם בתוך הסיטואציה שהיא לגמרי לא אופטימלית, כן? ברור שהאופטימלי זה לא לפנות לאוכל במתח, זה לפתח דרכים בריאות להתמודד עם סטרס. אבל אם כבר זה קורה, גם אז יש דרכים למזער נזקים. זאת אומרת להתנהל בצורה כזאת שא' יותר קל לצאת ממנו, וב' שזה פחות מזיק לבריאות. אז מהו הדרך למזער נזקים אם כבר הולכים לאוכל? זה ללכת לאוכל אמיתי. זאת אומרת, אם כבר זה יסתיים באיזושהי אכילה, שזה יהיה לא המזונות האולטרה מעובדים אלה, השוקולדים, הגלידות, כל החטיפים עם הטעמים המאוד גדולים. א', כי קלוריה מול קלוריה הם הרבה יותר משמינים. זאת אומרת, אם בן אדם ילך ויאכל עוד כאילו אוכל אמיתי, אוכל כאילו שאני תמיד קוראת איזה אוכל שבא מן הטבע, כמה שיותר קרוב לטבע, זאת אומרת, גם אם זה יהיה עוד ארוחה, שלמה,
מיותרת לחלוטין, ואותם קלוריות יהיו בעוגות ושוקולדים, הארוחה המיותרת הזאת היא תגרום לפחות נזקים בריאותיים, אם זה מידת ההשמנה, אם זה הנזק המטבולי שכאילו מקדם מצבים כמו סכרת ויתר לחץ דם ומחלות לב ומלא מלא דברים. אותה ארוחה אמיתית מיותרת שהבן אדם אכל לא בגלל שהוא רעב אלא בגלל שהוא בסטרס, עדיין מזיק פחות וגם משמין פחות מאותם קלוריות שהם בגלידות ושוקולדים וכל מיני דברים כאלה, ובורקסים וכל מיני דברים כאלה. טוב, לא בורקסים בפסח, אבל כאילו מצה עם שוקולד או דברים כאלה. ולכן אני מאוד מאוד מציעה, גם אם קורה שמשהו יקרה, האוכל יהיה, תאכלו אוכל אמיתי, לא אוכל מעובד. תאכלו את המאכלים שאתם יודעים, כן? אם זה כאילו פשוט לאכול ולמזער את הנזקים. מה הכי מזיק מהכל? זה הסוכר המתוק. זה מה שמזיק הכי הכי גרוע. קלוריה מול קלוריה הוא גורם לנזקים הכי גדולים ולהשמנה הכי גדולה. אז גם אם קרה שבן אדם אכל יותר אוכל, אבל זה לא כל המתוקים והבצקים, גם בפסח יש בציקים, בוא נודה באמת, ובטח היום עם כל המילנים שיש, שהם סוכר לכל דבר, פשוט הטעם שלהם לא מתוק. אז כל הסוכרים האלה גורמים להרבה. אז אם אפשר, אם בכל מקרה זה יסתיים באוכל, ואפשר למזער נזקים, לדוגמה, מה שהכי מזיק, שהוא בקצה הכי הכי גדול של הסקאלה, זה שתייה ממותקת. אז אם בן אדם נמנע משתייה ממותקת, כדי להוריד סטרס, כבר עזר. אם בן אדם נמנע מהמתוקים והלך למאכלים אחרים, זה כבר פחות נזק מאשר אם היה הולך למתוקים. לכן זה המסר שלי. ברור, ברור שרצוי לנסות למצוא דרכים שהם לא אוכל כדי להוריד סטרס. אבל אם כבר זה קורה, אפשר להתנהל גם עם האוכל בצורה שפחות מזיקה, ואז זה הרבה יותר קל א' לצאת מזה, כי אלה מאכלים אוכל אמיתי הרבה פחות ממכר מכל המזונות, מכל הג'אנק. וגם אפילו אם כאילו בן אדם אכל יותר מדי, זה עדיין פחות משמין מכל הג'אנק. ואם אתם הייתם רוצים להבין איך לצאת מהמאבק הזה עם האוכל, איך באמת להתנהל בחיים בלי להשתמש באוכל כמו סמים, אחרי החגים, אני פותחת סדנה חדשה בזום של הסדנה שלי, משקל בריא וראש חופשי, והפרטים יהיו בקישור למטה. זה המסר השבועי של ציפי, שיהיה לנו חגים שמחים, שקט, גם בחוץ וגם מבפנים, ושלא תצטרכו לפנות לאוכל בשביל להפיג את המתחים. ביי ביי, אוהבת אתכם.